اشتغلت مع كبلانين كثير، كنت اشتغل 2 مشمرات بوكر وعارف، كان يعطونا سخار منهم، كنت اوصل ل4500. ليهوان כמו רוב אנשים בכפר שלה עובדת בניקיון. היא עובדת מגיל 17, עוד לפני שסיימה את הלימודים בתיכון, אבל בשנה האחרונה היא לא רק העובדת, היא גם הבוס. קומפרטיב שיעזר להיות עצמאית וגם לאחריות, ויש מילה לאישה. את יכולה, את עושה, את כך, יש ביטחון גם. ליהואן ונשים נוספות מהאזור הקימו לפני כשנה בליווי ארגון השומר הצעיר את קורפרטיב הניקיון הראשון בישראל, תנביף. כל אחת מהנשים האלה היא סיפור בפני עצמה. יש כאלה שעבדו עם קבלנים שמאוד מאוד מאוד ניצלו אותם. לפעמים הן נאלצות לבוא לעבוד כשהן חולות, כי קבלנים לא מאפשרים להם, כי הן כל כך מוחלשות שלא יכולות לבקש אם אומרים להם לא. תנביף היא למעשה חברה שיתופית של מנהלות בעצמן, אין קבלן ואין בוס, זה הקואופרטיב מול הלקוח. ואת מרגישה שהקומפרטיב זה שייך לך, לא כאילו לקבלן או מישהו אחר. זה נותן חשק לעבוד, אף אחד לא על הראש שלך, אף אחד אפילו כאילו בתנאים שלך, אף אחד לא משחק בתנאים שלך. אני עבדתי גם לפני ולא קיבלתי כל מה שמגיע לי לפי החוק. כשהן עבדו קודם אצל קבלנים, אז תמיד היה קבלן גבר, שגם מכוח המעמד החברתי שלו כגבר, היה יכול לכפות עליהן לעבוד כשהן לא יכולות. אז הסיפור הוא גם חברתי, גם פמיניסטי, גם כלכלי. יש עכשיו מילה לאישה. כאחריות זה. זאת אומרת, זה לא רק הכסף. לא רק הכסף. זה אחריות. הרעיון להקמת הקואופרטיב מגיע מארצות הברית דווקא, שם קבוצה של נשים לטיניות הקימו חברת ניקיון שיתופית קטנה, והיא הפכה כבר לקואופרטיב ענק של מאות מנקות. I believe that cooperatives are an idea whose time has come. I see wages change women's lives every day. הקואופרציה היא כלי מאוד טוב ליצירת פתרונות לבעיות חברתיות קשות. אנשים מוחלשים יכולים להתאגד ביחד ולפתור את הבעיה הזאת, כאשר כל אחד בנפרד לא יכול לעשות זאת בעצמו. מאז הקמת תנדיף הוא גדל פי 5. עוד ועוד נשים הבינו שהדרך להעסקה הוגנת בשוק שנשלט כמעט לגמרי בידי קבלני כוח האדם הוא לשנות את השיטה. عشان احنا بنعطي بنسيا وكرن اشتلموت من اول يوم وكمان كل الوراق اللي هن تفاسيم لكريتات عوفيدة حدشة מלבד הקריאה לנשים נוספות שהצטרפו, הן מבקשות עכשיו להתרחב ולשם כך זקוקות לאשראי מהציבור. الكبلان الربح كله يجي له بينما بالفرقة التعاونية الربح هي إلنا احنا لأن الشركة تبعتنا احنا. אבל הסיפור פה הוא לא רק על כסף ושיפור בתנאים, על הדרך הנשים הללו מהכפרים העניים ביותר בישראל מרימות עכשיו את הראש. את כבר לא רק מנקה, נכון? אני סטודנטית. אוקיי, ובעצם איך קרה שהתחלת ללמוד? כמקומפרטיב. מהקואופרטיב? כן, יתנו לחופשים ויתנו למה אני רוצה, כאילו שירות יותר טוב. אני, החלום שלי גדול. מה החלום שלך? רוצה לעשות עורכי דין. אבל לנשים.